היי, אתם בערוץ פיסטוק שואו. עכשיו אני הולכת לעשות את היום שלכם עוד יותר טוב. כי מה יכול להיות יותר כיפי מלראות סרטונים מספקים מהאינטרנט? אבל אנחנו לא סתם נראה אותם. כרגיל, אנחנו עושים אתגר, נסו לא להסתפק. אני משתדלת לעשות את המקסימום שלי וגם אתם. מתחילים. זה נראה כמו ביצה, למה זה שקוף? מעניין מה זה? וואו, איזה יופי, איזה כיף שמותר היום להגיד וואו. כי זה באמת, באמת היה יפה ברמות. ורק תסתכלו על הדבר הזה, זה כל כך חלק ומבריק. אני ממש אוהבת את מפזרי הבוט האלו, זה באמת כיף, ממש כיף לשחק עם זה. ביום העצמאות בכל מקום או עושים מלחמת ספרי, או מנסים להרוג אחד את השני עם הבוט. וזה יוצר פשוט מיליארדים בוט. מה זה, קלפים? אימאלה, איך הוא עושה את זה? זה כל כך כל כך יפה, לא. מהמם, ממש צבעוני, ממש בהיר. לא, עכשיו בין מצב שאני לא נכשלת. רק תסתכלו על השוקולד הזה, זה כל כך טעים. כל כך טעים, איך הוא זורם. אני אפילו מרגישה את הטעם ואת הריח של שוקולד עכשיו. אין, פשוט אין דברים יותר יפים ויותר מספקים מהטבע. רק תסתכלו על המים ועל השמש. וואו, יצאנו מהמים. כאילו הרגשתי את זה על עצמי. זה גל! וואו! אבל להגיד לכם את האמת, אני ממש מפחדת מגלים. זה לא ממש מספק. מה? מה זה היה עכשיו? וואו! הבנתי, זה בטח סרטון בהילוך אחורה. זאת אומרת שכדי לצלם את הקטע הוא שבר את זה? אבל בסדר, זה באמת היה שווה. ואיך אפשר לא להסתפק כשאני מסתכלת על הדבר כל כך קטן ומתוק וחמוד? איזה כלבלב. ומה עושה? מה הוא חושב שהוא אף? אתם עוד פעם עושים לי את זה? אתם עוד פעם רוצים שאני אקשל באתגר? זה בלתי אפשרי לא להסתפק מהעוגות האלו, כל הכבוד לקונדיטורים. פעם ניסיתי לקשט עוגה וזה היה מה זה קשה, יצא לי הכל עקום. אוקיי, מסך גדול. זה יורד? וואו, זה באמת כיף, כיף לסיים עבודה וללכת הביתה. אבל בסדר, בסדר, גם כיף שהמסך יורד. אבל מה עם המקלדת? איזה נעים, איך הוא מנקה את זה, וואו. אני לא יודעת למה זה כל כך כיף, כל כך תענוג לראות את הסרטונים כאלו. זה תמיד עושה תחושה כל כך נעימה. וואו, כל הכבוד לו. ואיך, איך זה יוצא כל כך ישר וכל כך יפה? ולמה לי כל פעם זה יוצא עקום, למה? ושמתם לב, הוא כבר עשה מלא עוגות כאלו. הנה, מאחורה יש איזה 4 או 5. צבע, איזה כיף כששופכים אותו. זה בטח עכשיו יהפוך לתמונה נהדרת. בואו נראה, בואו נראה. כן. וואו, זה מזכיר לי שמש. מה זה הייתי רוצה שהייתה לי תמונה כזאת בבית? הייתי שמה אותה בחדר שינה שלי. איזו אנימציה. הוא כאילו הולך. ממש מגניב. לא, ועכשיו כל הנצנצים האלו יפלו עליי. וואו, איזה נעים. איזו תחושה מעניינת. באמת הרגשתי שכאילו משהו נופל עליי. איזה מין הצנץ. נהדר, פשוט נהדר. מה זה, ניסוי? מה זה הנוזלים האלו? איך עושים את זה? יפה. אימאלה, מה זה נהניתי לראות את הניסוי? הבנתי. או בואו נראה איך נקשטים את העוגה. מה זה, שוקולד צבעוני? וואו, וואו, זאת עוגת יוניקורנים, כל כך יפה, כל כך טעימה. לא טעמתי אותה, אבל אני בטוחה שזה מה זה טעים. ואין מצב, פשוט אין מצב שלא נכשלתי באתגר. ואל תגידו שאף פעם לא הסתפקתם, אני לא מאמינה. תרשמו לי בתגובות איזה מהקטעים אהבתם הכי הרבה, שימו לייקים וניפגש בסרטון הבא, ביי!